זה סיפור שהולך איתי הרבה זמן, וסיפר אותו רבי יעקב קולי, מגדולי חכמי טורקיה, מחבר מעם לועז. הוא מספר משל על מלך שביקש מהצייר הראשי לצייר פורטרט שלו. והצייר הסכים ואמר לו שידרשו לו 11 חודשים. לאחר 11 חודשים שלח המלך שליח. הצייר אמר לשליח שהציור לא מוכן. המלך רטן מעט, אבל קיבל את זה. לאחר חודש שלח המלך שליח חדש. השליח הגיע אל הצייר, אבל הצייר אמר לו, הציור עדיין לא מוכן. אני מבקש מהמלך עוד 10 ימים של הערכה. ביום העשירי הלך המלך בעצמו אל הצייר. והמלך אמר לו, אני דורש את הציור עכשיו. הכניס אותו הצייר אל ביתו. והמלך ראה שעל הרצפה מפוזרים מלא מלא טיוטות של דיוקן המלך. הצייר מסתכל על המלך עוד פעם אחת, ומצייר ציור מופלא של המלך בשתי דקות. המלך נדהם מהציור ושואל את הצייר, תגיד, אם יכולת לצייר אותי בשתי דקות, למה היינו צריכים את כל הסיפור הזה? הצייר אומר לו, תשמע, הייתי צריך את כל הטיוטות האלה, הייתי צריך את כל התקלות האלה, את כל הפשלות האלה, כדי שאני אוכל לצייר אותך באופן מושלם בשתי דקות. הסיפור הזה מלמד אותנו שתהליכים לוקחים זמן ושלטעויות יש תפקיד חשוב בחיים. הטיוטות האלה שהיו מפוזרות על הרצפה הם חלק מהבנייה של הציור המושלם. שהטעויות שלנו מאפשרות לנו לצמוח, לצבור ניסיון חיים, להבין איפה כשלנו ולתקן כשנגיע אל הדבר הזה מחדש. לפעמים הטעויות הם חלק מההצלחה.